זה כל הסיפור, לא אכפת לי מחושים, לא אכפת לי שם נמוך. אבל אם יש משהו שנגיד כואב לך הרגל, אתה רוצה לחוות את הלא משנה על כואב לי הרגל, משהו שהוא יותר מוחשי, אתה צריך להגיע למצב שאתה גם מטיל ספק בזה שיש רגל. אתה גם צריך להטיל ספק בדברים יותר ממשיים. אתה מבין? כאילו אתה רוצה לפרק משהו שהוא יותר, יותר חוויית צמצום. יש לך כאילו משהו שאתה יותר בטוח בו. נגיד, מה אתה יותר כואב לך? מה יותר, נגיד, עושה לך רע? שכואב למישהו אחר רגל או שכואב לך רגל? שכואב לך רגל. עכשיו, כדי להגיע למצב שאתה מצליח להתנתק רגשית מזה שכואב לה רגל, אתה צריך התבוננות ברמה מסוימת. כאילו לעשות מחיצה בינך לבינה. שזה רמת קושי מסוים. אני מתקל יותר מדי פעמים ברגליים כואבות של אחרים, ואז אתה הופך להיות אדיש לזה. אותו דבר, נכון. נכון, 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 נכון. עד שאתה, עד שאתה חוטף את המכה ברגל, ואם אתה מספיק פעמים חטף את המכה ברגל, אתה גם אדיש גם לזה. עכשיו, אבל הרעיון הוא שאם אתה רוצה להגיע למוחלט, למקום שבו באמת שום דבר לא משנה לך, שגם משים אותך לאש, לא אכפת לך. אתה תצרח, אבל לא אכפת לך. בסדר? בשביל זה אתה צריך להטיל ספק בהכל, לברוח אפילו מעצמך, לברוח אפילו מהרצון של עצמך, אפילו להטיל ספק האם אני בכלל קיים, האם אני בכלל רואה את הקיר. עכשיו זה נראה מטורף, סבבה, אבל זה גם מביא אותך לחוויה מטורפת. נכון? אתה מבין את הרעיון? כשאתה, עכשיו הרעיון הוא זה עד כמה משוגע אתה רוצה להיות. זה הרעיון. נראית, מה זה בן אדם חכם? בן אדם חכם זה מישהו שעובד לפי חוקי ההיגיון. היגיון זה טוב, זה רע, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. עכשיו, בן אדם אומר, ההיגיון הזה עושה לי רע. ההיגיון שלי אומר, שאם הבן שלי נשרף, זה רע. אוקיי, מה אתה רוצה לעשות? אם זו אופציה אחת אומרת, תישאר במשחק, המשחק הזה זה רע. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה את המשחק, יש לך אופציה בעצם להשתגע. אתה יכול להשתגע, מה זה? עכשיו, להשתגע במינון שאתה רוצה. איך אתה יכול, בוא נגיד ניקח את האמא הזאת שהבן שלה עכשיו נשרף. אוקיי? מה אמרנו? הוא נשרף, היא יודעת שהוא נשרף, כי היא ראתה. היא יודעת שהוא הבן שלה, היא אוהבת אותו, היא רוצה שיקרה לו טוב, והיא חושבת שלהישרף זה רע. עכשיו בוא נתחיל להטיל ספק. מה הכי קל להטיל בו ספק? לכאורה הכל, בוא נראה, מה הדבר הכי קשה להטיל בו ספק? הכי קשה להטיל בו ספק זה האם בכלל הוא נשרף. זאת אומרת, האם הוא הבן שלי? לא יודעת. אם אני אוהבת אותו? לא יודעת. אם אני רוצה שיקרה לו רע? לא יודעת. אם להישרף זה רע? לא יודעת. אבל זה שהוא נשרף, ראיתי. זה נגיד ברמת החושים, וזה הכי קשה להטיל ספק. אוקיי, עכשיו השאלה כמה הדבר רע וכמה אתה רוצה לברוח ממנו. מה הדבר שהכי קל להטיל בו ספק? אין לי שרף זה רע יותר. אולי יותר קל, האם זה באמת משנה אם קרה לו דבר רע או לא? לדוגמה. כי נגיד שלהישרף, גם להגיד שלהישרף זה טוב, זה גם כן מאוד קשה, כי זה גם כן חווה דרך החושים. אז זה קרה במימד אחר. כי אתה משליך את זה על עצמך, שנייה, כי אתה משליך את זה על עצמך, אז אתה חווה את השריפה, אז אתה אומר איך אני יכול להגיד שזה טוב. אתה יכול לשאול את המשמעות של זה. את המשמעות של להישרף, אתה יכול לשאול. מה זאת אומרת, משמעות? הוא נשרף. אתה לא רוצה להישרף? לא. אז לכן אתה לא יכול לחשוב שזה טוב שהוא נשרף. כן, אבל אם אתה מאמין סתם הוא נשרף, וזה אומר שהוא עכשיו יצא מהעולם והוא הלך לגן עדן. סבבה, וזה יעבוד לך, רק אם לא יהיה אכפת גם לך להישרף. זה לא יכול לעבוד לך, בן אדם לא יכול להגיד לא אכפת לי ש... בן אדם לא יכול להגיד לא אכפת לי שהוא נשרף, ואני אוהב אותו אם אכפת לי שאני אשרף. לא, הוא אמר שזה משמעות של זה שהוא... נכון, יפה, נכון, אבל זה הרבה יותר קשה, כי להישרף זה כאב כל כך חזק דרך החושים, שרק אם אתה לוקח סמים. או שאתה מאמין באלוהים. גם אם אתה מאמין באלוהים עד כדי עוצמה של לקיחת סמים. אתה בעיקרון צריך לקרות את החושים. ואז אתה יכול לתרץ את השואה, אתה יכול לתרץ את זה שילד שלך מת. אבל לא כשאתה נשרף. אבל לא כשאתה נשרף. לא כשאתה נשרף. אז זה רצון האלוהים. אני מבין אותך. יש כאלה שצעקו... נכון, נכון. מה ישראל? נכון, נכון. ויש כאלה שאומרים שמי שמת על כדי ששם... מגיע להתנגדות. אתה אומר את זה רצון האלוהים. שתרגיע אותו שם. שתגלת בעצם האמירה שלך. את לא רוצה שזה יהיה הרצון שלו, אפילו... לא, מי אמר? לא, זה רצון האלוהים. לא משנה, לא משנה. עכשיו את מדברת איתי. תקשיבי, בפשוט, צובטים אותך. זה גם, תקשיב, בוא נחסוך, זה תמיד גם נכון וגם לא נכון, אוקיי? הנה חסכנו, עכשיו אנחנו בודקים למה כן ולמה לא. מה אכפת לך? בחינם, אוקיי, תקשיב. זה שני הצדדים, שני הצדדים, בודקים תמיד למה כן, למה לא, למה להנהל, להגיד זה רק כן, זה רק לא. בוא נגיד גם וגם, בוא נבדוק את האופציה, שנייה. נגיד שצובטים אותך, זה חוויה שאתה חווה אותה דרך חמשת החושים. אתה יכול להטיל ספק האם אני רואה את הקיר, אבל שצובטים אותי, אני מרגיש שצובטים אותי. עכשיו, כדי להשתחרר רגשית מהכאב של הצובטים אותי, אני צריך להיות בשחרור מחוויית הגוף. ונכון שחוויה רוחנית מאוד חזקה,
היא יותר חזקה מחוויית הגוף, כמו לדוגמה נגיד שבשואה או משהו, שאתה פתאום מוצא כוח להילחם, ואין לי מושג מאיפה קיבלתי את הכוח הזה. הגוף בכלל היה פצוע, מאיפה היה לי כוח להילחם? לא, הייתי בלי יד. או נגיד לדוגמה של שריפה, ופתאום יש לך איך הגוף, מה, הגוף לא חווה את הכאב? אז אחרי שהקרב מסתיים, אתה פתאום אומר, תראה כמה אני פצוע. אבל בשעת הקרב, אתה כל כך באדרנלין, כל כך בתחושה, שאתה בכלל לא מרגיש את הכאב. זה כמו תחת השפעת סמים. אבל מה אני בעצם בא לומר בזה? שהסמים כאילו נותנים לך לטעום את האופציה לחוות את זה. אבל לא באופן מתמשך ולא באופן רציף ולא כשאתה מודע לעצמך. זאת אומרת, אתה לא יכול להיות באותה רמת ערנות כשאתה לוקח סמים, וחוד מזה סמים אוקיי, נגמרים יש לך כלשהו, אתה לא יכול, ובנוסף לזה אתה גם כן לא יכול כל הזמן לקחת, כאילו אתה צריך לקחת יותר ויותר ויותר ויותר, ואתה צריך גם סם יותר חזק, ואז אתה דפק את המוח עוד יותר, ואז אתה לא יכול לתפקד פה. לעומת זאת, לעומת זאת, יש חוויה רוחנית, מבחינתי חוויית האמונה באלוהים, מה שאני מוכר פה, זה אמונה באלוהים. אלוהים אחר, כן? אבל אמונה באלוהים. זאת אומרת, מה זה אלוהים? אלוהים הכוונה האחד, השלם. אם תצליח לחוות שזה שלם, אז ממילא תצליח להתגבר אפילו על הכאב הפיזי. כי אתה כל כך, כי המחשבה שלך כל כך נמצאת בשלם, עד כדי כך שאתה פחות חווה את החושים שלך, של עצמך. כן. אוקיי, עכשיו מה, עכשיו, עכשיו מה אני אומר? קישרת הכל לסמים כבר. קישרנו, קישרנו. אבל לסמי הזיה, הוא ביקש לנו, כן. עכשיו, מה לסמי הזיה? עכשיו, יש גם סוגים של סמים. בוא נדבר על סוגים של סמים. יש סמים שהם קצת משגעים אותך, ויש סמים שגורם לך להזות. נגיד דברים, נגיד, לדוגמה, אתה יכול פתאום להגיד, הנה, יש פה פיל, נכון? פטריות. נכון, נכון, מה לסמי הזיה? עכשיו, מה לסמי הזיה? כי יכול שהסמים יותר קשים, ככה הם יותר מתשתשים לך את ההפרדה שבין מה שישנו לבין מה שאיננו. לדוגמה, נגיד שהרע לך בחיים ופיתרו אותך, ואז אתה לוקח מריחואנה וזה, ואז אתה מרגיש כלילות. אוקיי, אבל אם פתאום יחתכו אותך, אז המריחואנה לא כל כך תעזור לך. אבל אם אתה נגיד לוקח סמים חזקים, סמי הזיה, לא יודע מה, דברים כאלה, אז אתה כבר כל כך בעולם אחר, שאתה בכלל נגיד שחותכים אותך, אתה בכלל מרגיש שמלטפים אותך. אתה בכלל בעזע. כשהסם יפוג, אתה תרגיש את הכאב, וגם כל מה שהדחקת קודם יקפוץ. אבל מה שאני בעצם מנסה לומר זה שיש תהליך תודעתי שאפשר להשיג אותו גם בלי סמים. נכון, שזה הרבה יותר קשה מאשר לקחת כדור. נכון, לקחת כדור, לקחת יש השפעה. אבל יש תהליך תודעתי נפשי שאתה עובר אותו, של התבוננות, של חקר, שקודם כל עושה לך סדר בראש. דוגמה, נגיד שאתה עכשיו רואה אותה. מה המוח שלך אומר? אני רואה אותה. זה מה שהמוח שלך אומר. כאילו, היא נמצאת פה. אבל כשאתה רואה אותה, האם אתה מודע לכך שיכול להיות שהיא לא פה וזה רק אתה רואה אותה? לדוגמה. תבין, עכשיו, השאלה היא מה רמת המודעות שלך. עכשיו, האם אתה מודע לכך שיכול להיות שגם הגוף שלך, אתה רק מדמיין אותו? נגיד שאתה בתוך חלום, גם הגוף שלך בחלום וגם הגוף של כל מי שאתה רואה בחלום הוא גם דמיון. אבל האם אתה מודע לכך שיכול להיות כאופציה שכולנו פה נמצאים בתוך חלום שלך? או שכולנו פה נמצאים בתוך חלום שלה? גם יכול להיות. זה עניין, עכשיו זה נקרא הטלת ספק יותר גדולה. האם יכול להיות שאתה חולם את עצמך? האם יכול להיות שכל מה שהשכל שלך אומר לך שום דבר מזה לא נכון? תבין, עכשיו ככל שאתה מטיל ספק בדבר היותר ממשי, ככה אתה בעצם משתחרר משתחרר מהדברים המחויבים. עכשיו ככל שאתה עכשיו מתקרב לאברבנל יותר. נכון, נכון, גם נכון. מה יש עכשיו? מה יש באברבנל? באברבנל יש אנשים שהם באופן יותר רצוף חושבים בצורה יותר לא מקובלת. זאת אומרת, אם כולם היו חושבים ככה, לא הייתה בעיה, אז אומרים, אברבנל זה בחוץ. אבל בגלל שרוב האנשים חושבים בצורה מסוימת, ואלה שחושבים שם אין להם את האיזון, תקשיב, כי אתה לא מתקרב לאברבנל. אם אתה תחשוב רק ככה, אז אתה באמת באברבנל. אבל אם אתה חושב גם ככה וגם ככה, אז אתה מתקרב לאברבנל כדי לעזור להם להוציא אותם החוצה. אתה הבנת את ההבדל? אם אתה לדוגמה נגיד, מטיל לספק בחושים, אומר הכל זה חלום, אין משמעות לחיים, שלא יודע מה, כי אתה יודע, כי זה גם מוביל לזה. כי אם הכל זה חלום ושום דבר לא קיים, בשביל מה להתאמץ? בשביל מה להתאמץ? נכון, נכון, ואז אתה מתקרב להפרעות נפשיות וכו' וכו' וכו', שזה לא בהכרח רע, כי יש לזה גם יתרונות, כי בזכות זה אתה גם לא מתאמץ, לדוגמה. אתה גם לא מתאכזב אם גונבים לך, כי זה לא אכפת לי, לא אכפת לי. יש יתרונות וחסרונות. אבל הרעיון הוא שבחברה שלנו זה נקרא כמה שזה לא נקרא. אבל אם אתה נצמד לאמת,
ואתה רואה את כל התמונה המלאה, את כל הפרספקטיבה. את הפרספקטיבה מסוימת, אני לא בטוח בשום דבר. ובזה אתה הכי בטוח. ואז אתה לא יודע כלום. בפרספקטיבה מסוימת, אנחנו גם כמו חלום. בפרספקטיבה מסוימת, יש לנו בחירה. בפרספקטיבה מסוימת, אין לנו. בפרספקטיבה מסוימת, זה חשוב. כל הפרספקטיבות, ואז אתה הכי מאוזן. אלה של הברבנל, הם שם, לא בגלל מה שהם חושבים, אלא בגלל שהם חושבים רק את מה שהם חושבים. הם היו מבינים את ההיפוך. הם מבינים את ההיפוך. כן, זה הסיפור אצל כולם. אוקיי, בואי נחזור אלייך. מה את אומרת? מה את מבינה? שכדי לשנות את החוויה, אז צריך לנתק, לשבור את האמונות שיוצרות את החוויה. בוא נלך לדבר הכי חזק. אבל איך? לשבור את האמונה שחשוב לי שלא יסבול. אז הנה, עכשיו אני אספר לך סיפור. תקשיבי. איך לשחרר את האמונה שאומרת אני לא רוצה שהילד שלי יסבול? תשובה, את צריכה לשחרר את האמונה שאומרת אני לא רוצה לסבול. אם תצליחי, אני לא רוצה לסבול, להשתחרר, אז בכל מקרה השתחררנו מהכל. נכון? בוא נלך על הדבר הכי קשה להשתחרר. הכי קשה להשתחרר, אני לא רוצה להרגיש רע. זה הכי קשה להשתחרר. אוקיי? עכשיו, אני לדוגמה, לא הצלחתי להשתחרר מזה. אבל לא רק שלא הצלחתי להשתחרר מזה, גם הייתי אובססיבי לאני לא רוצה להרגיש רע. לא ניסיתי להשתחרר מאני לא רוצה להרגיש רע, אלא ניסיתי ליישם את זה שאני לא רוצה להרגיש רע. כי כל האנשים לא רוצים להרגיש רע, אבל לא באמת אכפת להם שמרגישים רע. כי יש מישהו שאומר, אני לא מוכן בשום פנים ואופן להרגיש רע, ואם אני מרגיש רע אני לא רוצה להיות קיים? לא. עכשיו, אני לדוגמה, עכשיו אני לעומת זאת, מתהליך אבולוציוני כזה או אחר, שבתי עם עצמי והגעתי להבנה שאני לא רוצה להרגיש רע, אבל כל כך רציתי, כל כך לא הסכמתי להרגיש רע, עד כדי כך שאמרתי, גם אם אני, כאילו, מבחינתי אני מוכן לא להיות קיים, העיקר לא להרגיש רע. זאת אומרת, לא משנה לי מה, לא מוכן להרגיש רע, בשום פנים ואופן. עכשיו, מה זה רע? בעיניי. כל אחד יגיד מה שהוא רוצה, מה אני חושב? אוקיי? בפשיטות, אם אתה רוצה את זה, זה טוב, אם אתה לא רוצה את זה, זה רע. אם אנחנו רוצים, נחליף את המילה רוצה למילה נהנה, למילה מקבל, למילה מכיל, למילה אוהב, לא משנה. אתה, עם המציאות, מסתדר, טוב. לא מסתדר, רע. זה כל הסיפור כולו. בין כך ובין כך ובין כך ובין כך, יש שני סוגים של רע. יש סוג של רע שאתה נשרף באש, לדוגמה, שורפים אותך באש. שאם שורפים אותך באש, את מה אתה לא רוצה? את זה ששורפים אותך באש? אבל אם לא ישרפו אותך באש, לא רע לך. אתה אומר, אם שורפים אותי באש, זה רע לי. אם לא שורפים אותי באש, זה לא רע לי. זה סוג אחד של רע. זה נקרא רע יחסי, רע זמני. אתה חולה סרטן, לא משנה זה. אתה אומר, זה רע לי, אבל במוח שלך אתה יכול לדמיין, להדחיק. אתה יכול לדמיין שלא כואב לך. אתה יכול לדמיין שזה תרופה. אתה יכול לדמיין שיש גן עדן. אז ברחת מהסבל. זה נקרא רע יחסי, רע זמני. זה לא רע מוחלט. אבל יש רע מוחלט. מה זה רע מוחלט? רע מוחלט פירושו שאין לך לאיפה לברוח. זה לא שאתה אומר, טוב, מה אכפת לי שהוא נשרף ועובר לגן עדן? זה מצב כל כך גרוע, שאתה אומר, גם הגן עדן זה גרוע. נראית, אתה מגיע למצב שלא משנה על מה אתה חושב עליו, זה עושה לך רע. זה כל כך, כאילו זה, אין רע מזה בעיקרון. כי מה זה רע? רע זה שאני לא רוצה את הדבר. לא משנה למה אני לא רוצה, איך אני לא רוצה, כמה אני לא רוצה. בפשיטות, אני לא רוצה אותו, זה רע. עכשיו השאלה זה במינונים. אבל כל בן אדם שרע לו, תמיד רע לו מהלבוש החיצוני. הוא אומר, רע לי מזה שפיתרו אותי, רע לי מזה שכואב לי, רע לי מזה ש... רע לי מזה ש... ומה זה אהבה? אהבה זה טוב לי מזה ש... טוב לי מזה ש... מה זה אהבה בלי סיבה? טוב לי בלי תנאים. נכון? זה שגם כן רע בלי תנאים. כמו שיש אהבה בלי תנאים, לא אכפת לי מה קורה זה טוב לי, יש הפוך, לא אכפת לי מה קורה זה רע לי, וזה הרבה יותר רע מכל סוג אחר של רע.